כן, הכל הקדוש ברוך הוא מרחם, אבל צריך לדעת, ב3 שעות ראשונות כותבים את הכל. מה כתוב בגמרא? לא ליץ לי איניש מוסף בראש השנה, בתלת השעה קמייתא, ביחיד. אם אדם נמצא ביחיד, אסור להתפלל מוסף ב3 שעות ראשונות, בזמן שהציבור מתפללים. למה? כי הדין חזק. עד כדי כך שאומרים אפילו לא להתפלל מוסף. מי כהשם אלוקינו? בכל קוראינו אליו. כן? מי כהשם אלוקינו? בכל קוראינו אליו. אבל יש 3 שעות שהדין מתוח. אתם יודעים מה כתוב? ומלאכים יחפזון, בחיל ורעדה יוחזון. יאמרו, הנה יום הדין. המלאכים פוחדים מיום הדין. מלאכים! מה יש להם? מלאכים יש להם מצוות? הם מצווים במשהו? מלאכים לא מצווים בכלל במצוות. אבל מתוקף הדין בשמיים הם פוחדים. מה אנחנו נגיד? שאנחנו מצווים. האם לא נפקח את העיניים? האם לא נפחד מיום הדין? אתם יודעים שהיה תלמיד של החפץ חיים שניסה לברוח מהצבא. שם היה צבא רוסי. לא שבת, לא מועד, לא כשרות, ו25 שנה לשרת שם. אז היו בחורים, עושים הכל כדי לברוח מהצבא. בחור אחד של החפץ חיים עשה תחבולה לברוח מהצבא. כשהוא עשה תחבולה לברוח מהצבא, אז תפסו אותו. מי שתופסים אותו, אחד דינו למות. אחד דינו למות, שם הם לא מוותרים. העמידו אותו מול כיתת יורים. התלמיד של החפץ חיים עמד מול כיתת יורים, אבל קרה נס גדול. לכל היורים היה מעצורים בנשק. הנשק לא ירד. שם יש חוק. מי שהיה הוצאה להורג וההוצאה להורג לא יצא לפועל, אז משחררים אותו. אבל אתם יודעים מה קרה? מרוב הפחד שהיה לו אותו בחור, שהוא עמד מול אותה כיתת יורים. מרוב הפחד שלו, הוא היה בחור צעיר בן 18, כן? בשניות הפך השיער שלו לבן. מהפחד שעמד מול הכיתת יורים, בשניות ושערו הפך לבן. אמר החפץ חיים, במסיבת הודיה שהייתה, שהבחור הזה בא, אמר אותו פחד שהיה על הבחור הזה באותו זמן, היה צריך להיות לנו כל שנה לפני ראש השנה. לפי זה, שערות הם צריכים להלבין, ולהלבין, ולהלבין. אתם מבינים? אבל לפחות שנפקח את העיניים. כי הכל נכתב בראש השנה, הכל נכתב. כל מה שקרה בתשע"ב נכתב בראש השנה, ב3 שעות ראשונות של היום הראשון. היום הראשון דינה קשיה, ביום השני דינה רפייה. אתם מבינים? זה לא פשוט, זה לא פשוט. מלאכים יחפזון, חילו ורעדה יוחזון, אמרו הנה הדין, הנה יום הדין. זה לכן צריכים לפקוח את העיניים. שמואל הנביא, כתוב ששאול רצה לדבר איתו, והוא שאל בהורים ותומים, ושמואל לא ענה לו. לא ענה לו. אז שאול ניסה כל מיני דרכים, כל מיני זה, לא הייתה לו ברירה. למרות שהוא החריד כל בעלי האוב, בגלל שהוא כל כך רצה לדבר עם שמואל, הוא הלך לבעלת האוב. זאת הייתה אמא של אבנר בן נר. ואז הוא אמר לה, הוא התחפש, הוא לא רצה שתראה שהוא שאול. ואז שהוא התחפש, אז הוא ביקש ממנה להעלות את שמואל. כן? אז כתוב שהרי זה בא דרך טומאה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הרי זה בא דרך טומאה, כן? אז בעלי התאוב יראו את המראה. והמבקש הוא שומע את הכל. ככה זה הולך. בדרך כלל כיוון שזה בא דרך טומאה, אז הם עולים הפוך. ראש למטה ורגליים למעלה. ככה היה.
פתאום שהוא בא ולבקש שתעלה את זה, אמרה לו, אלוהים, ראיתי עולים מן הארץ. מה זה אלוהים? אלוהים זה לשון שופטים. הוא אומר, אתה שאול. הוא אומר לו, אתה שאול. איך אתה ככה, אתה ביקשת לעלות? מה זה אלוהים לשון רבים? אמרו שמואל הנביא, שמואל הנביא, שככה ביקש שאול לעלות אותו. מה אמר לו? אמר לו, למה זה הרגזתני לעלותני? מה זה למה זה הרגזתני? נכון, בטח שזה מסוכן כל התפקויות האלה, לדרוש של המתים וכל זה. אבל אומרים ששמואל פחד. למה מביאים אותו? הוא פחד שקוראים לו בדין של מעלם. חשב, אולי יעשה איזה דבר בחייו. שבזמן פטירתו זה לא היווה תקלה. אבל אולי אחרי שנפטר זה פתאום נהיה עבירה. ואז אולי זה ככה. אז מה עשה שמואל? הלך לקרוא למשה רבנו והביט משה. משה, התורה נקראת על שמך, תורת משה. אתה תעיד שקיימתי את כל התורה. ככה הביא משה רבנו. תגיד, שמואל הנביא? הלוואי ואין לנו את הזכות של שמואל. משה ואהרון בכהניו, שמואל בקורא שמו. שמואל נשמעה בת קול בבית דינו. כשהם בחרו מלך עם ישראל, ושמואל אומר להם, למה אתם לוקחים מלך? ולא חמור אחד נשאתי מכם, לא שור, ולא שום דבר, לא ביקשתי. מה? אם אני הולך לשליחויות, בשביל תוקף תפקידי, לא מגיע לי איזה רכב צמוד, לא מגיע לי איזה תנאים של רכב, שזה. אומר, אתם תגידו אם לקחתי ממישהו מכם. ולא חמור אחד נשאתי מהם, כמו שאמר משה רבנו, לא לראות את אחד מהם, גם שמואל אמר, לא לקחתי כלום, הכל על חשבוני, הכל על חשבוני. אמרו רבותינו, שמואל הרמתי. למה נקרא שמואל הרמתי? כי שם ביתו כתוב. מה זה כי שם ביתו? כל מקום זה הרמה, ואם הוא הולך למקום אחר, אומר לו, כל מקום שהלך, הלך עם כליו. אז כל מקום זה הבית שלו. הוא לא ישתמש מאף אחד. מה, אתה בא, אתה מתארח? יאללה, נו, תן לי לך כלים. לא, כלים שלי. לא רוצה ליהנות. הרוצה ליהנות, יהנה כאלישע. שאינו רוצה ליהנות, אל יהנה כשמואל. מה שמואל? לא נהנה. אז הוא אומר להם, אני אפילו חמור אחד או שור אחד לא לקחתי מכם. יודעים מה כתוב? היה שם פלא. בשלושה מקומות נתגלתה בת קול. אחד מהם זה המקום הזה. ששמואל אמר ככה, ויאמר עד. מי אמר עד? הבת קול יצא ואמרה, אני העדה שככה היה. שהוא לא לקח מאף אחד. אז בת קול יצא והעידה. שהוא אמר לעם ישראל ככה, הנה בת קול, נשמע קול משמיים. מה זה בת קול? קול מתוך קול, כמו הד שאתה שומע. אתם שומעים ככה, הד, כן? כולם שמעו את זה. כולם שמעו את זה, כן? אז מה? אז כזה שמואל הנביא, שהוא כל כך צדיק, הוא פוחד מן הדין? עד כדי כך, שהלך להביא את משה רבנו שיעיד עליו. אם שמואל ככה, מה אנחנו נגיד? אנחנו מסתדרים עם הכל. אל תדאג, אנחנו בשמיים, יש לנו עודף. אל תדאג. אתה רוצה תכין רשימה של כמה שכנים שזכותי תגן עליהם. רק אתה לא חייב לספר את זה, כן? שגם נהיה נביא. כן? אבל ככה באדם חושב. והדין בשמיים לא פשוט. הדין בשמיים לא פשוט. כן? לכן צריך שאנחנו נתכונן. תדעו לכם, אין יותר הכנה מדברים של חסד, של צדקות, של תפילות, שיעורי תורה. וכל זה מגן וצינה. אני חומה ושדי כמגדלות. אני חומה ותורה. שדי כמגדלות אלו תלמידי חכמים. כל שיעור תורה שאתה בא. אתה למעשה מביא לך עוד זכויות ליום הדין. באלפי זכויות. למה? כי כל דיבור של תורה זה מצווה. אדם יכול לדבר בדקה 200 מילים.
וכל מילה זה תלמוד תורה כנגד כולם, זה 613 מצוות. מכן תעשה כמה מצוות לשם ובבות, כמה זה זכויות. אתם מבינים מה זה? והעץ הרע נותן לנו היום הכל. שער בבית, יש לך הידברות. אני אוהב את הרבנים שם, אוהב את זה, מה יש לך? אבל אתה לא התקדמת, היית בדרגה, אז ילך לבית מדרש, מה ההידברות? זה עשו בשביל אנשים שהם לא רחוקים, לא יודע מה זה תפילין, הוא לא יודע מה זה. מסכים, יש אנשים כאלה ככה רחוקים, עשו בשבילם הידברות, אבל אתה אמרתי שבבית, למה אתה מכניס טלוויזיה? לא, אני בשביל הידברות. הידברות? זה הידברות? מה זה הידברות? זה, ובשמיים יעשו לך דרבות על זה. מה אתה חושב? בשביל זה אתה תכניס טלוויזיה לבית? אוי ואבוי. מה אמרת רבים? צריכים להיזהר. זה עשו שאנשים רחוקים. יש אנשים לא יודעים מה זה, אפילו דבר לא יודעים מה זה. הוא פתח את הרדיו בשבת, אמר איזה שיעורים יפים. למה בשבת אין? מבינים? הוא לא יודע. הוא אומר, למה בשבת לא שמו שיעורים? מסכן, מה יעשה? איפה הוא ישמע דברים? אז שזה עשו, ידברות, שזה עשו זה, אבל אתה ברוך השם, מה אתה מכניס את זה? מה, לא חבל? יש לך שיעורי תורה בית מדרש, ידברות. מה זה ידברות? לך לבית מדרש, תשב תלמד. שמע שיעורי תורה, שמע רב שידריך אותך. אתה יכול לשאול את השאלות, אתה יכול להתעניין כמו שצריך. זה עצת היצר. שזה גם נכניס דבר כזה לבית, וכשמשעמם לו, אז זה גיאוגרפי נשיונל, כן? צריך כבר את זה, גיאוגרפי נשיונל, כן? תראה כל מיני חיות, תראה כל מיני זה, עכשיו כך תראה בעלי חיים, איך יראו לך כל מיני דברים, וזה שני מודרפים סומו, הוא הולך לפניך צדקך, כבוד השם יצפך, וכל היום ככה, זה, והוא צועק להם ככה, תן לו, חבל תהרוס לך זמניך, על הבלים ושטויות, תראה זה משחק כדורגל, מה אתה זה? תקדש את הבית שלך, תקדש את הבית, לא תעסק בשטויות והבלים. זה דרך אדם קודם לדעת, יש סדר, יש שמתקרבים, עשו את זה, נגמר הסיפור, אתה כמחלקה שנייה, הלאה. מה שנים תישאר באותה מחלקה? צריך ככה לחשוב, זה צריכים לדעת. זה לא חבל הילדים מסכנים, מה הם שומעים כל הזמן שיעורי תורה? יש להם סבלנות לזה? כמה יש להם סבלנות? אז מראים להם סרטים מצוירים, זה כתוב. ואומר השם משה, קח לך סמים ראשי תיבות, סרטים מצוירים, יפים מעודרים. אין בעיה, כן? אז הנה סמים, והנה נתח, והנה שחלת, והנה חלבנה, וכו'. ואחר כך איך תחזיר את הילד שמגיע לתיכון? אמרת הרבים, אתה רואה ילדים, מחזיק את האייפון הזה. אתה לא יכול להגיד לו, אמר איזה אחד מדריך בישיבה תיכונית, אמרתי לו, חינה, מה אתם נותנים להם להחזיק מכשירי פלאפון, אייפון וכל זה, איך אתם זה? ילד יבוא לכיתה, מה ילמד? מה אתם לא גמרת איזה, מה אתם מקשקש לו כל העולם, בשנייה אחת הוא מגיע לכל העולם? איך הוא יכול לזה? אתה צריך להגיד, אדוני, אתה באת לישיבה, מכשירים האלה, אל תחזיק אותם. אתה ילד, מה, אתה לא יכול להסביר? לא יכול להסביר, מה זה ילד בתיכון, אפשר להגיד לו את זה, אי אפשר להגיד, ככה צריך. מה עוד ילד לא יבוא לשיעור תורה, לא יבוא לזה, בטח, כי כל הראש לא בא בשטויות. זה רק תופעה להראות את הדברים. אתה בא לילד, תבוא שיעור תורה, איי, זה כמו איזה בית הכנסת, בשבילו זה איזה מעצר בית. מסכן, מרבון, כן? הוא בא לשיעור, וואי, איזה עכשיו, איך נצא מפה, איך זה. כי הוא לא יודע. אם ישבו איתו וילמדו אותו, אז הוא באמת ידע. אבל להסיר לו כל הדברים. היה אחד פעם בא לישיבה שלנו, אז הוא בא, נתנו להם ללמוד עם בחורים. אז הוא בא, למד איתי ככה. עכשיו כל שהוא בא, הוא אומר, הוא מגמגם. הוא אומר, ככה מגמגם. מדבר איתו, לומד איתו ככה וזה. וזה, הסברתי לו הכל, אמרתי לו, איפה אתה עכשיו תגמור ישיבה תיכון, לגמור תיכון וכל זה, איפה תלך הצבא, חבל, תשמע, לך לישיבה, תנסה, כן, לך ישיבה, לך ללמוד תורה, לך לזה, דיברתי איתו. אז ככה, התחלתי לדבר איתו, אני חשבתי, הוא מגמגם, ככה זה. טוב, נגמר כל השיעור, פעם שנייה הוא בא. אז התחלה התחלנו ללמוד לזה, אז באמת ככה הוא מגמגם, וכל זה מגמגם, מה זה מגמגם?
באמצע הזה פתאום הפסיק לגמגם. התחיל לדבר רגיל, אמרתי שתבח שמו התורה, איזה תרופה. תוך שיעור וחצי כבר מדבר רגיל לגמרי, כן? אומר לי, אני מבקש סליחה, אנחנו בתיכון, אנחנו נתנו לנו לבוא לישיבה. אמרנו, מה פתאום? מה זה פתאום לבוא לישיבה? כולם התנגדנו, כן? אז מה עשינו? אמרנו, אם אנחנו יביאו אותנו, אנחנו נפריע. ככה מספר לי הבחור. אז הוא אומר, אני באתי עם כולם, ואנחנו מפריעים ללמוד. לא נלמד. הוא אומר, ואז באנו, למדנו. הנה, איזה יופי זה. אומר, ישבתי איתכם. איך הסברתם יפה וכל זה. אמרתי, אני מתבייש ככה לעשות. אז בהתחלה צעקתי ככה, אמרתי, אני מגמגם. ואחרי זה, כמה זה יפה לומדים, כמה זה, מה, מבקש סליחה. וזה, למה זה השתבח שמלה. אתה רואה? שאתה נותן את הדברים בצורה טובה וכל זה. אבל תשגע אותם. כל מיני מכשירים, כל מיני זה. מסכן הילד, מה יעשה? אתה לא יכול לדבר איתו מילה אחת. אתה אומר לו שיעור תורה, לא. מה קרה? מישהו התחתן? אז מה יש? בוא תשב, תשמע, תתחכים. כמה דברים, איזה דברים יפים יש. אתה פותח מעם לועז. איזה דברים. כל כך דברים בתנ"ך נפלאים, כל מיני דברים שלומדים. לא יודעים את זה. אז אבל תיתן להם את זה בצורה טובה. לא עם תערובת של כל מיני זה. כי אם יש תערובת של כל מיני דברים של ניאוף, כן? אתה לא יכול להתמודד עם זה. כל הדברים שמראים להם שם כל כך חזקים, שהוא מסכן אין לו כלים להתמודד. אז לא חבל, אתה אבא שלו, אתה זה לא תדאג לו, לא תחשוב איך לחנך אותו בצורה טובה. כל זה דברים שאדם צריך לתת את הדעת. זה צריך לתת את הדעת על זה. אז לכן, כמו שאמרנו, זה ראש השנה. ראש השנה ביום שני, לא הקרוב אחר. כולנו צריכים להתכונן. יש התרת נדרים ביום ראשון הבא, שזה ערב ראש שנה. בלילה יהיה ראש השנה, בבוקר כל אחד יבוא בית הכנסת לעשות התרת נדרים. זה מאוד חשוב. כתוב בתורה, לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. זה אסור רמז. לא יחל דברו ככל. סופי תיבות אלול, נכון? לא זה א', כן? יחל זה למד. דברו זה ו'. ככל למד זה אלול. נרמוז בזה שצריך להיזהר. למה? אם אדם יש לו עוון נדרים, 40 יום התפילה שלו לא מתקבלת. אז מה צריך את זה? לכן, כמה טוב שבאדם בא לבית הכנסת, כמה הוא מרוויח. אז יש דברים רגילים, כל שנה, ראש השנה, לפני זה עושים התרת נדרים. מי שבא מרוויח את זה, מי שלא בא, אז מסכן גם הוא נדר ונשבע כל מיני שבועות או משהו כזה, וזה חמור מאוד. שבועות ונדרים זה מאוד חמור. הקדוש ברוך הוא בשבועה נפרע מהאדם, משפחתו, מכל העולם השם החיים, זה דבר קשה מאוד. לכן צריך תמיד קודם כל להרגיל לשונו שלא יישבע ושלא ידור. טוב, שלא תדור, משתדור ולא תשלם. אומרים, אם יש אישה נדרנית, מותר לגרש אותה בלי כתובה. איפה יש מסכת נדרים בש"ס? איזה סדר? סדר נשים. כי נשים יותר נדרניות, כן? הן רגשניות יותר נודרות, אבל צריך ללמד אותם שלא יעשו ככה. שגם שפותחים להם פתח לנדר, גם תשמעו, עכשיו אנחנו פותחים לכם, אבל תעשו מזה צחוק, פעם הבאה תדרו, תסביר להם את זה ככה, כן? כדי שיהודו ייזהרו בנדרים, כן? אבל בכל אופן זה כתוב, אל תיתן את פיך, להחטיא את בשריך, למה יקצוף האלוקים על קולך, וחיבל את מעשה ידיך. אמרו, אל תיתן את פיך, שאדם נודר. להחטיא את בשריך, להחטיא מלשון להחסיר, כמו שכתוב, והיינו אני ובני שלמה חטאים. חטאים פירושו חסרים, כן? למה יקצוף האלוקים על קולך שאדם נודר ונשבע, וחיבל את מעשה ידיך? אלו מעשה ידיו של אדם, ועניו ובנותיו הקטנים. השם ישמור, שאדם מגיע לגיל 13, אבא שלו מברך, ברוך שפטרני מעונשו של זה, בלי שהוא מלכות, לא עם שם מלכות. מברך בלי שהוא מלכות, ברוך שפטרני מעונשו של זה. מה הסיבה? כי כביכול ברוך השם הגיע לגיל 13 והוא ברוך השם חי. כי אם נפטר כשהוא קטן, זה בעוונות של ההורים. בעוונות של ההורים נפטר. אז עכשיו שבגיע לגיל 13 ברוך השם חי וקיים,
ברוך שפטרני מהראשו שזה. כי אם ייפטר קטן, האבא יענש על זה, כי הוא גרם לזה. ככה כתוב, ככה גרם לזה, השם מרחם. אז לכן מה? אז זה שאמרו, ייזהר בנדרים בשבועות. כי הדברים האלה גורמים לזה. ככה כתוב, אישה שהיא נדרנית, מותר לגרש אותה בלי כתובה. למה בלי כתובה? אין אדם דר עם נחש בכפיפה אחת. ראית מישהו גר עם נחש? זאת אישה כמו נחש. אישה אחת הייתה מגדלת נחשים. אז בעלה סבל מזה, אחד מתחת למקרר, אחד מתחת לספה, אחד מעל הארון, אחד מתחת לשטיח, אחד יש פה ואחד שם. מה זה? אמר יום אחד הוא לא יכול כבר. תפס פטיש 5 קילו, ואמר עכשיו אנחנו נדבר איתם. כן? תפס פטיש 5 קילו ובא לנחשים עליהם. והוא רחום, יכפר, עוון, ולא, ישחית, תרבה, להשאיר, ולא היה כל חמתו. שקט. עד שגמר את כולם בא אשתו, הרגילה איפה נחשים, זה יוצא להם פה, זה יוצא להם פה. פתאום אין נחשים, מה זה? אמר לבעלה, אף אחד בבית הזה לא יגיד לי ששש. כן? הנחש עושה ששש. אז אין אדם דר עם נחש בכפיפה אחת. כן? הוא לא דר עם נחש. אז לכן אמרו, אישה נדרנית, מותר לגרש אותה בלי כתובה. להגיד לך שזה כל כך חמור. אז יש דבר נפלא שעושים בערב ראש השנה. גם עושים קבלה לעתיד. שכל נדר ושבועה שנידור לקבל עלינו, שלא יהיו חלים. יש הרבה פוסקים אומרים שזה תופס. יש אומרים שלא. רק אם הוא זכר את התנאי, ובכל אופן נדר. יש בזה מחלוקת. אבל יש אומרים שזה תופס. נפקא מינה, שאדם לפחות לא יענש על זה, כי יש הרבה פוסקים שאומרים זה תופס זה. לא יתפוס לו הנדר. כן, כשהוא עשה תנאי כזה מתחילת שנה. לכן תראו כמה זה טוב שעושים את זה. כל ערב ראש שנה, כל ערב כיפור, עושה התרת נדרים ועושה גם מסירת מודעה. כן? מסירת מודעה שכל נדר ושבועה שידור וישבר לא יתפוס. זה דבר גדול מאוד. ולכן צריך אדם להיזהר, לזכור לעשות את זה. אפשר ב3, טוב שיהיה ב10. כן, כן, בטח, התרת כללות. כתוב התרת הדרים, התרת כללות יותר טוב. ועוד אנחנו מוסרים לפני מעלתכם, למעלה בדין של מטה ובדין של מעלה, שכל נדר, שבועה, שנידור, זה שלא יחול. אומרים את זה. כן? כן, אומרים את זה. אומרים את זה. אתה מוסר מסירת מודעה. כן? אז זה דבר נפלא. כמה זוכה אדם שבא בית הכנסת, זה מה שאנחנו אומרים. כל שבא לבית הכנסת ויוצא לבית המדרש זוכה ורואה פני שכינה. אדם בא לבית הכנסת פרי מנחה. אחרי המנחה אמרו דבר תורה קצר. מה זה? מבית הכנסת יוצא לבית המדרש. זה זוכה ורואה פני שכינה. אם אדם היה בחדר של רבי שמעון בר יוחאי, כמה יעריך את זה? יגיד, אני הייתי בחדר של רבי שמעון, כן? אז בדבר פשוט שהוא מנהיג עצמו לעבור לבית הכנסת, כמה הוא מרוויח? 400 הרבים שלו בא, והוא כתוב שהוא נקרא שכן רע, וגורם לו ולבניו גלות. גלות. ככה כתוב, השם מרחם גורם לו ולבניו גלות. תגידו מה, יש היום בימינו גלות? זה לא היה דברים כאלה, שהיה איזה הפגזות שם בצפון, אז היו פה אנשים שבאו לפה לאזור הזה. איפה ישנו? בחוף הים, ישנו באיזה מועדון, באיזה, ככה משפחות 3 שבועות, כמעט ככה נמצאים, זה לא גלות, אין להם מקלחת, זה לא גלות, זה גלות. אז מה תמיד כתוב, מי שלא בא לבית הכנסת, גורם לו ולבניו גלות. למה אדם יעשה? אחד הולך, לא תריב בבוקר, תהיה עם הכלב שלו, עם הרצועה, כן? הולך הכלב, ככה הסתובב, כוחי ועוצם ידי, כוחי ראשי תיבות כלב, חתול ילד, זה מה שיש לו, ילד אחד, כן? כלב אחד, חתול אחד. אבל הוא שכח להסתכל מה עושה החתול. החתול עושה מיהו, כן? אתם יודעים מה זה ראשי תיבות מיהו? מה זה ראשי תיבות מיהו? נכון, החתול עושה מיהו? גם אם הוא של מייקל ג'קסון, נכון? הוא עושה מיהו, מיהו. אתם יודעים מה זה? מיהו ראשי תיבות.
מעשה אדוני אמת ומשפט. זה הכוונה. ירמיהו, מעשה אדוני אמת ומשפט. שמעתם את החתול? כן. מ' י' א' ו', נכון? מעשה אדוני, כותבים י' כו' אמת ומשפט. בסדר? הולך על ראשי תיבות טוב? יפה. אז צריך אפילו לשמוע מה חתול אומר. חתול אומר ככה, כן? אבל לפעמים באדם לא חושב על זה, עושה מה שבא לו. אבל זה צריך לראות שהדברים האלה שאדם צריך לפקוח את העיניים ולראות שזה, הזהירות כמו שאמרנו, הולך לבית הכנסת, עושה התרת עדרים. אם יש 10 זה יותר טוב. למה? משום נדרי חלומות. שאולי הדזירו אותו בחלום, וכשהדזירו אותו בחלום, אז זה כמו שהדירו אותו משמיים. אז שהדירו אותו משמיים, אז צריך 10 לשלוף את זה. צריכים ב10 למשלפה, ככה כתוב. אז כשיש 10, אז זה יותר כוח. אבל לא חייב. לפעמים גם כך אומרים, אל תתייחס לחלום. דברי חלומות לא מעלים ולא מורידים. אדם לא צריך לקחת הרבה חלומות. כל פעם חושב על החלום, החלום והחלום והחלום. כן? זה גם לא טוב. אני עושה תעניות כל פעם, תענית חלום, תענית חלום, תענית חלום. זה לא, אדם לא יתייחס, כן? רק חששו, אמרו אולי זה טוב, אם יש אפשרות שיהיה 10 זה טוב, אבל אם אין לו, לא. עושה גם ב3, זה גם דבר שנחשב שזה מתיר את החלום. למה? אומרים שלפי חלומות הרי אין חלום לא דברים בטלים. אפילו החלומות הכי טובים, מצאנו בזה דבר שלא היה אמת. מי החלומות הכי טובים? של יוסף הצדיק. אנחנו אומרים בהטבת חלום, ואם החלומות הם טובים, חזקם וקיימים כחלומותיו של יוסף. כן? אבל מה חלם יוסף? השמש והירח, ו11 כוכבים משתחווים לי. אז קרה שהשמש בא, זה אבא שלו. כוכבים זה האחים שלו. אבל מי זה הירח? אבל היא כבר נפטרה. אז רואים שאין חלום ללא דברים בטלים. כן? לכן בשביל זה אמרו שזה לא חייב לשמוע לחלומות. יותר טוב שאדם תמיד יתחזק בתורה ויראת שמיים. שעושה כל פעם הטבת חלום, קרא קריאת שמע על המיטה. כל שקורא קריאת שמע על מיטתו, כאילו אוחז חרב של 2 פיות בידו. מה זה חרב של 2 פיות? מהמזיקים. המזיקים. אדם צנוע בבית הכיסא, חלומותיו מיושבים עליו. זה אומרת הגמרא היום, נכון? בחוק ישראל. מישהו למד? מישהו צנוע בבית הכיסא. לא מוריד מה שלא צריך. צנוע. חלומותיו מיושבים. אחד, באמצע בלילה יושן, זרקו אותו מקומה שמינית. ככה בעלה. כן? אחד חלם. עשו לו יושב בסתר עליון, ששדה תלונן. כן? איזה מרבון. 2 ילדים באו לכיתה. אחד המורה אמר, למה יחרתם? שאלת הראשון, אמרו חלם שעשו לו יושב בסתר עליון, ששדה תלונן, נבהל כולו הבוקר. אמרה לשני, ואתה למה יחרת? אומר, הוא היה בלוויה שלו. כן? אז זה ככה חלם, זה ככה חלם. תגיד קריאת שמע למיטה, תבטל כל חלום. כן? הקדוש ברוך הוא ידענו דבר כבוד שמו, נזכה להתעלות בתורה ויראת שמיים, נזכה להתקודל לאור הדין, נזכה להיות ניצבים בדין. כן, יהי רצון לומר, רבי חנן קשה אומר, זה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הבא להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן.
מספרת הגמרא, הייתה אישה אחת שהבת שלה עשתה כל מיני דברים לא טובים, כן? זה אמר כל ישראל חברים של הבת שלו. השאלה למה? השם ישמור, כן? אז הייתה עושה הבת הזאת עבירות, כן? אז באה אמא שלה, אמרה לה, ביתי, למה את עושה ככה בפרסום? תעשי, אבל תעשי בשקט. השם מרחם, כן? יש נשים טיפשות, שמה עושות לבנות שלהם? קלקלות אותם. ובמאות הרבים נותנים אותם לדברים לא טובים, אוי ואבוי. אחד הלך התפלל אצל רבי שמעון. למה הלך? התפלל, הדליק נרות, שהבת שלו תזכה להסתבל. התפלל עליו ברבי שמעון, למה? לקחת להזכרות, לזנות, אוי ואבוי, שמרחם, הוא רוצה שהיא תצליח. כמה הוא בכה עליה, כמה הוא התפלל עליה. שמה תהיה? שתהיה מופקרת? איזה דברים, אתה לא מבין מה שהוא עושה. שולח את הבת שלו במקום של הפקרות ומתפלל על זה. אז זה בעוונות הרבים. תשתפכנה אבני קודש בראש כל חוצות, ככה כתוב. יש לפעמים אבני קודש. זה בן אדם שמתפלל, סימן שהוא מאמין, אז הוא אבן קודש, אבל זה תשתפכנה בראש כל חוצות. הנכד של רב שלום שבדרון היה פעם בכותל מערבי בשבת. אז הוא ראה, אחד כתב פתק ביום שבת, כן? כותב שתי אותיות, חייב תקילה. ההוא כתב פתק שלם. אמר, טוב, כן, לא יודע, בוא, שם את זה בכותל. אמר, אני חייב לראות מה הוא כתב.
חיכה לצאת שבת, ואז חיכה בכדי שיעשו, כמה זמן שעובר עבירה באדם עושה, צריך לחכות, חיכה בכדי שיעשו, אז הלך פתח את הפתק. אז הוא אומר, הלך לסבא שלו, רבי שלום שבט, הוא אמר, אני חייב לספר לך. אתה יודע מה היה כתוב בפתק? הריבונו של עולם, שביתר ירושלים תנצח השבת. זה מה שהתפעל באדם. שביתר ירושלים תנצח השבת. אבל מסכנים, זה אבני קודש כמתפללים, אבל זה השתפכנה בראש כל חוצות. אז זה אותה מסכנה, הבת שלה הייתה עושה עבירות, ככה בפרסום. אומרת לה, למה את עושה בקול? תעשי בשקט. אוי ואבוי, זהרו מן הצבועים, שעושים מעשה זמרים ומבקשים שכר כפנחס. כמה כתוב בגמרא, מפרסמים את החנדסים לפני חילול השם. כי זה חילול השם, אחר כך באים רואים כל מיני דברים, מתחילים עושים דברים, זה תורה, זה מה שהתורה מייעצת. זה לא מה שהתורה מייעצת, זה לא מה שהתורה נותנת. אוי ואבוי מי שחי בשקר, הוא מסכן. אבל באמרות הרבים, אז כתוב מפרסמים את החנדסים לפני חילול השם. אז היא הייתה אומרת לה, למה את עושה ככה עבירות בגלוי? תעשי שקט. אומרת לה, הנה, את רואה, היא עצמה, האמא. אומרת, את רואה כל הילדים של אבא שלה. יש 10, אף אחד לא שלו, חוץ מאחד. רק אחד שלו. רק היא עושה שקט. לא כמו הבת שהיא אין לה שכל שעושה בקול. זה מה שאמרה האמא על הבת, השם מרחם. יש אמאות ככה. אבא המסכן בא אומר, בית, איפה הבת? את תתני לה לצאת מאוחר וזה, מה אישה? באה הבת, חוזרת 2 בלילה, אוי ואבוי, מה זה? הכזונה יעשה את אחותנו, ככה אמרת הרבים, תלך עד 2 בלילה, איפה הולכת, איפה זה? תתעניין איפה שהבת שלך. מה, אתה לא אכפת לך? זו ביתך. אתה צריך לדאוג, להסתכל עליה. הייתה אמא אחת טיפשה, ראתה שאבא כל פעם חוקר, מה הייתה עושה? משתה באבא, שמה כרית, אחר כך שמה שמיכה, כאילו היא ישנה. אז האבא שאיפה הבת, היא ישנה. הנה היא ישנה, הוא מסתכל, הנה יש משהו כרית, היא ישנה. בסוף הלכה עם ערבי, ולך תציל אותה מכפר קאסם, תציל אותה מאיפה לא יודע מה. כן, השם מרחם. זה האמא שמעון דריון עשתה ככה לביתה, אוי ואבוי. אז זה בסיפור בגמרא, ככה כתוב. אמרה לה, למה אתה עושה בקול? תעשי בשקט. האבא שמע את זה. ששמע את זה האבא, אמר, זאת אומרת, אף אחד מהילדים שלו, זה לא שלו, חוץ מאחד. אז כשתפטר מהעולם כתב צבא. בא כתב צבא, מי שיקבל את הירושה, זה רק ילד אחד. טוב, מי זה הילד הזה? לא כמה... אחר כך הילדים באו לרבי גנא. אמרו, רבנו, תראה מה אמר האבא, רק ילד אחד יקבל את הירושה. זה הוא התכוון אליי, התכוון אליי. לא שווה נדע. אמר להם רבי גנא, אתם יודעים מה תעשו? לכו לקבר של אבא שלכם, תנו לו מכות בקבר. תגיד, אבא והתכוונת, תגיד לו, תנו מכות. ככה תעשו. האלה הילדים הלכו, התחילו לתת מכות. ילד אחד לא הלך. שאלת רבי גנא, למה לא הלכת? אמר, אני מוותר על הכסף. אני לא יכול לתת מכות לאבא. לאבא שלי את המכות, ותר על הכסף, לא צריך כסף. אמר רבי גנא, אתה הבן, אם אתה ככה כואב לך לתת מכות לאבא, אתה הבן האמיתי. אתם מבינים? אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו כולנו בנים אתם להשם אלוקיכם. כולנו בנים. אבל אתם יודעים מה זה בן אמיתי? בן לא יכול לתת מכות לאבא. עבירות שאדם הולך זה מכות לאבא. אבא אומר, אני שונא זימה, אני שונא דברים שנראו, כואב לי. אדם הולך לעשות דברים כאלה. מה יגיד ביום פקודה? נתת מכות לאבא? אתה בן אמיתי, איך אתה עושה את זה? איך אתה עושה את זה? זה שאבא בוכה בשבילנו. הקדוש ברוך הוא כל כך כואב לנו את הכאב, שכל ילד שהולך דברים לא טובים, כמה צריכים לכאוב. ואנחנו צריכים להיזהר בפרט, ברוך השם, בפורת יוסף. אנשים כולם יודעים מה זה חינוך טוב, של תורה, של יראה. כמה צריכים להיזהר בחינוך הבנים. להדריך אותם, למה תן להם שתרחקו מאבא? אחר כך אמרנו תרבי, איפה הלך הילד? איפה הלך? איפה בא? בחוץ לארץ, מגיע צבא, אחרי הצבא, חוץ לארץ. זה חול.
חול ראשי תיבות, חזקו ויאמץ לבבכם. זה חייב, אחרת הוא לא יצא ידי חובה. אם הוא לא יספר שבקרקס, בקרקס או בכל מיני דברים כאלה, לא יצא ידי חובה. עם כמה דברים, כמה תקלות שיוצא מזה, בעמות הרבים. אחד הלך לאמריקה, אומר רוצה לעבוד, רוצה לעבוד. הלך שמה לעבוד, יום אחד בא אליו, שתי כוס קפה, שתה כוס קפה. פתאום תגדיר דם. תורר, מוצא את עצמו בתוך אמבטיה. יש לו איזה חוט קשור. שם יש פתק. אם אתה רוצה להציל חייך, תתקשר למספר זה וזה. תתקשר למספר, תתברר זה משטרה. הוא אומר, הוא נמצא בחדר חשוך, עם מים, לא יודע מה קורה איתו. הוא אומר, אדוני, תתקשר מהר לבית חולים, גנבו לך כליה. גנבו לך כליה. זה בחור. הלך לבית חולים בתחילה שטיפלו בו, חזר לארץ. אמר, אוי ואבוי, מה הלכתי? ללכת לעבוד באיזה משה הובלות או בקוויז וכל מיני הבלים וככה בא ככה קרה ככה. אמר, אתה צריך ללכת לחוץ לארץ, חסר פרנסה בארץ ישראל. ארץ הקודש, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בה. מראשית השנה עד אחרית שנה. מה אתה צריך ללכת שמה, בעמות הרבים, לכו תשאלו את דניאל עצור. הוא היה מורה לטיסה בבית ספר בארצות הברית, שהוא בעצמו הקים. הוא אומר, הוא בשביל זה היה צריך להיות נוצרי, הוא היה כומר. הוא אומר, בעמות הרבים בכנסייה, 40%, בעמות הרבים איזה משפחות. זה היה בוזגלו, זה היה זה, זה היה זה, וזה 40%. 40% בכנסייה. אתם שומעים? מה הם רוצים? רוצים כנסייה? לא רוצים את זה. אבל הכסף, מה שרוצה. מסכנים הבחורים האלה. מי יציל אותם? ההורים יצילו אותם. שישימו אותם בגיל קטן בחינוך של תורה, של יראת שמיים. והתפלו עליהם תפילות, ובקשו מבעל הרחמים. וזה צריך הרבה טרחה של אבא ואמא. אם אבא ואמא צורכים. לא שמים להם תרבות אמריקה בבית. אם יש תרבות אמריקה בבית, מרכז הבית, יש כל מיני סרטים, כל מיני זה, אז מה הצפי? שאיפה הילד ילך? לא רוצה ללכת לשם איפה שמראים בסרטים, אז הוא רוצה להיות ככה. אבל אם ההורים יתנו השם, קו של תורה, של יראת שמיים, זה רק מציל את הילדים. וזה בעמות הרבים, זה המכה הכי גדולה לאבא, שיש לך בן שחנן לך בורא עולם כמה אנשים, הם מתפללים שלהם בן, כל כך רוצים לזכות. נתן לך בורא עולם את המתנה הזאת, ככה אדם יהרוס אותה. חס ושלום. לכן זה אנחנו צריכים לזכור. בן אמיתי לא נותן מכות לאבא. בן אמיתי אוהב את אבא. בן אמיתי אכפת לו מה שאבא אומר. והקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שלנו. לב טהור, ברא לי אלוהים, רוח נכון חדש בקרבי, נזכה לגאולה שלמה, שנה טובה ומבורכת, בשורות טובות. אני גם מבקש מחילה מהציבור, לפעמים איחרנו, כל מיני דברים לא עשינו טוב, מבקש מחילה מכל הציבור, שמחלו לנו, שבעזרת השם נזכה לשנה טובה ומבורכת, שתבוא עלינו שנת גאולה, תשע"ג, לטובה ולברכה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי יוחנן הקשה אומר, יצא הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ושלח הבא להם תורה ומצוות, שנאמר, ומנה חפץ למען תקבל תורה ויאדיר. גדל והתקדש שמי רבה. אמן. ועמדי ורק ירוצה ויעמיד מחוזה ויצמח וקנה ויקרב וישפר. וחי יקרון והם יקרון חיי בכל בית ישראל. בא הגלוע בזמן קריב ואימו אמן. יש שמי רבה מברך לעולם ומעל מהיה יתברך וישבח ויתברך ותורמה ויתנצל ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי בקודשה נעלה מנקוד בחטא שרתה ופחתה וחרתה דאמירן בעלמה ואימו אמן. על ישראל, בעל רבנן, ועל תלמידון, ועל כל תלמידי תלמידון, דרכין בורא דקדישתא. יהיה באתר הדין ודין וכל אתר באתר. יהיה לנו ולאנו לכל חינה וחסדה ורחמי ימין תודה מראה שמיה והרע ואימו אמן. אמן. יש למה רבה משמיה חיים וצבא וישועה ונחמה ושדבר וחולה וגולה וסליחה סופרה. ירב אחדות עלה, לנו כל עמו ישראל ואימו אמן. אמן. זה שלום למאמר, פתור באחמד השלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואימו אמן.
אחד,